היי אליה, מה שלומך? בסדר גמור, מה איתך? לאור החששות שלנו כנשים, יש לנו אפליקציה חדשה שאנחנו יצרנו, שהאפליקציה בעצם מדברת על יצירת בועת ביטחון עבור נערות בגילאי 12 עד 25. ממה את נגיד פוחדת? מאנשים או להיתקע לבד. ברור שיש חששות, כמו נראה לי לכל בחורה במדינת ישראל, בעיקר בלילות. זה מעין אפליקציה שברגע שאת מתחילה ללכת, את לוחצת על המסך, ואז זה מראה לאמא את כל הדרך שאת הולכת, ומראה לך במסך שלך את כל האנשים שנמצאים מסביבך, אחרי שאנחנו בדקנו רקע וכאלה. זאת אומרת, אם עכשיו את נמצאת ויש ליד הבית שלך בחולון בית קפה, אם את מרגישה בחוסר נוחות, את לוחצת על הכפתור, ובעצם את יכולה להיכנס, לגשת לבית קפה, להיות שם אם את מרגישה שמישהו מאחורייך או משהו כזה. את יכולה ללחוץ על כפתור, ואז הבן אדם מהבית קפה יכול מקסימום להתקשר אלייך או לגשת אלייך. מה שפה מהמם זה הבועה הזאת. כאילו שיש עוד אנשים שיכולים לתקשר עם אליה, ולא רק אני. האפליקציה נראית מאוד ברורה. גם הסימונים שלכם שעשיתם, נראה לי קלה למשתמש כזה. אם אפשר להגיד לך, אז גם אני חושבת שלנערות מסוימות, עד גיל מסוים, אולי תוסיפו אפילו פיצ'ר שאפשר לשמוע. כאילו שהאמא נכנסת, יכולה לשמוע מה קורה עם הבת שלה. אחלה רעיון, על זה לא חשבתי. יפה. יש לי שאלה. כן. נגיד והיא לחצה על SOS. היא הולכת בצור יצחק, עבר לידה רכב, ולקח אותה לאוטו. ואז היא לוחצת על ה-SOS. אבל אם מי שלקח אותה לאוטו, לוקח את הפלאפון ואז הטלפון כבה, אפשר עדיין לראות איפה היא? זאת שאלה שהיא מעניינת, טובה, ואני עוד אין לי פתרון עליה. אנחנו נצטרך לבדוק. מהמם. תודה רבה.